רגע, שאלה אחרת זה שאלה שלי. אוקיי. אז איך אתם רוצים שיש פה יהודים, אני יהודי, שאנחנו מקשיבים, ואתם אומרים, זה האדמה פלסטין. ואיך אתם רוצים שאנחנו נרגיש עם זה? מה השאלה? אם אתם אומרים, האדמה הזו פלסטין. לא חשוב ישראל. ישראל זה חרטה ברטה. יש פלסטין מלפני 5,000 שנה, עד היום זה יישאר פלסטין. איך אתם מצפים? מה אתם חושבים שהיהודים ירגישו עם זה? הם יכולים להתנגד, כי זה כבר, אנחנו במדינה דמוקרטית, אנחנו יכולים לשמוע את זה, אבל אנחנו מכבדים את זה, אבל פשוט זה הדעה שלנו. מצא חן ביניכם, לא מצא, אתם צריכים לחבר אותו. כאילו, בוא נגיד שיש לי כמעט 80% מהחברים שלי הם יהודים. איך זה? שכחתי. במתן, בכפר סבא, בהוד השרון, שלמדו אותי גם בבאר שבע. ובכלל לא היינו מתייחסים לנושא הזה בכלל. כאילו, אנחנו מתייחסים אחד לשני כמו לבן אדם, בכללית. לא מעניין אם הוא ישראלי או אבל באותו דבר, הם מרגישים שייכים, זה אדמה ישראל, מ-5,000, לפני 5,000. זה מה שהם מרגישים, זה הרגשה שלי שאני שייך לפלסטין, לא ישראל. זה מה שאני לא אומר שאני מתעלמת מישראל בכלל, אבל אני אומרת שאני בערך שאני חיה בפלסטין. איך אני אמור להרגיש שאתה בא ואומר לי שזאת אדמת ישראל? אתה לא שייך לפה. לא, זה לא אומר שאתה לא שייך לפה. רגע, זה אתה אמרת. אני לא אמרתי לזה. אתה שייך, אבל פשוט ראי, זה מה שאתה מכוון, שאתה אומר זה פלסטין, אתה יהודי, לא שייך לפה, זה מה שאתה מכוון? שאני מכוון, לא. דבר ראשון זה לא. הייתה פלסטין פה והיו יהודים פה. אבל השם של האדמה הזאת היה פלסטין, לא היה ישראל. לא בדיוק, אבל לא חשוב, נו. לפי היסטוריה זה לא נכון, אבל לא חשוב, זה היה סוריה. זה היה כל מיני אדמה. האדמה הזאת הייתה תחת שלטון של לפני שהגיעו יהודים כאילו, ב-48 הייתה תחת שלטון בריטי, וגם לפני הבריטים היה גם שלטון אחר. טורקי, כן. טורקי ועותמני, כל מי שהיה פה זה היה פלסטין. נכון. אבל כל פעם זה משתנה. כאילו באו הטורקים, באו הבריטנים, עכשיו באו הישראלים. זה סיטואציה מאוד קשה, קצת קשה להסביר אותה. כי אדמה אחת ויש לנו שני עמים פה. אז קשה להסביר את זה. אני אומר שזאת אדמה שלי, אתה אומר שזאת אדמה שלך, אני יש לי הוכחות, יש לך הוכחות, נולדת, כבר אתה פה. גם אי אפשר לבוא להגיד לישראלים שזאת לא אדמה שלהם, הם נולדו פה. אז אין, נולד פה, הוא נולד פה, זאת אדמה שלו. איפה שאני נולד, זאת אדמה שלי. שתהיה פלסטין. אוקיי, אז למה אתם לא מאמינים, אם זה כתוב בקוראן, למה אתם לא מאמינים שזה כבר קרה? אני מאמינה, אבל אני רואה שזה לא קרה. כי פשוט זה לא השתנה כלום. בגלל שהמשיח לא בא? בוא נגיד, פלסטינים עם ישראל, אז כלום לא משתנה. יבוא יום שאנחנו נתגבר על זה, זה פשוט תהיה פוכה שמות אחרת. זה מה שאני אומר. אני מאמינה שיבוא יום, אבל אני לא יודעת מתי. כי ככה בספר היה. יבוא יום. לא אמרו מתי, לא הזמן, לא המקום. אוקיי. להפריד ולעשות שתי מדינות, זה בעיניי נראה בלתי אפשרי. זאת גם פלסטין בישראל. כי אם הם עושים שתי מדינות, זאת עוד מלחמה. זה דבר ראשון. והם לא עושים, אני לא אתנגד לגור. כי פלסטינים רוצים שגם פלסטינים וגם ישראל תהיה שלהם, ישראלים ירצו אותו דבר. מה שאני רוצה, אתה תרצה. זה ברור. זה יהפוך למלחמה. ובמצב שכזה, הם מחלקים את זה לשתי מדינות, נראה לי מלחמת עולם שלישית, זה כבר שנתיים, שלוש, וזה מגיע. אפילו 10 שנים. לא, 10 שנים לא, זה 3 שנים, 4 שנים, וזה אנחנו במלחמת עולם. אבל אם לא יהיה חלוקה, אז אני לא אתנגד גם. כי יש חלק ממני שגר פה, וגם במדינה הפלסטינית, שאני מדמיין את כל הזמן. לא שזה אומר שאני כאילו גזעני או משהו לעם שלי, לא. אני... יש לי חברים פה שלומדים איתי, יהודים. ידעתי הרבה, עבדתי בטבריה כמעט שנתיים, הכרתי הרבה אנשים, שבתי איתם. להתרחק מהסיטואציה הזו קצת קשה. זה כבר משהו קיים, אבל צריך לחיות עם זה.
צריך למצוא פתרון שהוא יתאים לשני העמים. פתרון שכזה קצת צריך לחשוב עליו, לשבת כל מקבלי ההחלטות בשני הצדדים, לשבת, לקחת מה שכל עם רוצה, כל עם נותן את הדרישות שלו, וכולם לשבת על אותו שולחן, לפתור את זה פעם ולעולם. אוקיי, אם אתה, כשאתה שומע, זה אדמה, זה ישראל, אתם מרגישים שזה אומר זה לא שייך גם, כי אתם לא שייכים לזה? זה הרגשה? לא, אתם מרגישים שאנחנו, היהודים אומרים לכם, כאילו אתם לא שייכים. לא. למה? יש כאלה חלק שהם נותנים לך את ההרגשה הזאת? כאילו מסתכלים עליך מהחוק, כאילו, נו, זוז מפה, אתה לא שייך לי. יש כאלה שהם פשוט מתנהגים, כאילו מתמודדים איתך כמו בן אדם. לא משנה אם אתה תימני, ישראלי, מרוקאי, לא יודעת איפה. ומה? אתה בן אדם, פשוט. כל עוד אין מדינת פלסטין, אני שייך לי פה. זה דבר ראשון. אני שייך לי פה. זאת אדמה שלי, יש לי פה אדמה בשם של אבא שלי, בשם שלי, זו לא משנה. אבל יש לי אדמה. עכשיו, לגבי איך אני ארגיש אם יגידו לי שאני לא שייך לי פה, שאני צריך לזוז מפה, את האמת לא נתקלתי. לא נתקלתי במקרה כזה פה. אבל אם אני נתקל... לא, אני לא חושב ברור שיש אנשים שאומרים יש כאלה גזענים משני צדדים, זה נדיר מאוד. יש גזענים משני צדדים, גם מעם ערבי וגם מעם ערבי. יש בו גזענים ובו גזענים, עכשיו בשני הצדדים כאלה, בטח, ברור בשני הצדדים. תשמע, אני פעם מישהו אמר לי, יהודי שעבדנו בטבריה, אמר לי שאם תהיה כאילו מדינת פלסטין ומדינת ישראל, זה לא תהיה מלחמה בין שתי המדינות, אלא תהיה מלחמה בתוך המדינות. כאילו ערבים ביחד ילחמו אחד בשני ויהודים ילחמו אחד בשני. למה? כי אנחנו בני דודים. בני דודים ואנחנו אוהבים גם. לא רוצים להיות בשקט. ואת האמת, אני רואה בזה משהו. עכשיו יש לך בחירות, אתה רואה את כל המפלגות, כל אחד יוצא נגד השני, כל אחד רוצה את השמחה שלו. ראינו לפית נכנס עם נתניהו בממשלה, אחרי זה הוא התהפך. את האמת, אני מתחיל להבין אותו, כי גם אצלנו, אצל הערבים, אנחנו כל הזמן לא חיים בשלום. אני כבר 20 שנה לא זוכר שחיינו בשלום. גם לא ישראל יהודים, כאילו, בין עצמם, וגם לא ערבים בין עצמם. כל הזמן יש לנו את הדם הזה, כל הזמן יש לנו את הבעיות. אז קשה. סיטואציה כזאת, סיטואציה קשה.